השבוע בסדר חברתי. לוביסטים בכנסת, משישינסקי ועד חוק הריכוזיות. צריך להרחיב את החקיקה וצריך להרחיב את הרגולציה, כולם ירוויחו מזה. אגב, גם ענף הלובינג ירוויח מזה. פסק דין שאינו מפתיע בעניין רייצ'ל קורי. אנחנו רואים בפסק הדין הזה כפסק דין רע לזכויות האדם, שסותר את עקרונות המשפט הבינלאומי. מהיכן שואב אדם את הכוחות לשבות רעב 60 יום ואף יותר? אני אם אני מותת מן עמאני או שושדת מן עמאני, בדרב על הטעם. יום לאיים במקד לבנת הזגר, אינו אבו כן שושד, הוא עמר בתחרק, עשן יטלע ושיר חור, עשן יג'י ענדכם. מדריך טיולים חדש, הכולל סיורים לשכונות וכפרים פלסטינים שהיו כאן לפני 48. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. לוביסטים, שכיריהם של בעלי ההון, פועלים בכנסת כדי לקדם את האינטרסים של שולחיהם על ידי קידום חוקים ותקנות שיפעלו לטובתם. הגבלת תחרות, הפחתת מיסים, צמצום רגולציה וכיוצא בזה. נוכחותם של לוביסטים בכנסת אינה דבר חדש, אך לפני חצי שנה נחשף בתוכנית עובדה אופן התנהלותם והשפעתם על מקבלי ההחלטות, דבר שהוליד ויכוח ציבורי סוער ביחס להמשך פעילותם בכנסת. לוביסטים בכנסת, משישינסקי ועד חוק הריכוזיות, הוא רב שיח שהתקיים השבוע בנושא. טבעי שחברי הכנסת ינסו למנף את הקשרים שאותם טיפחו במהלך העבודה הפרלמנטרית שלהם, ולכן לאחר פרישתם, מי כמו הלוביסטים יכול לפתוח עבורם דלתות במסדרונות הסקטור העסקי? הדעות חלוקות בין הקריאה להסדרת פעילות הלוביסטים בחקיקה והחלת אתיקה מקצועית על תחום הלובינג, לבין סילוקם המוחלט של הלוביסטים בשכר מהכנסת. בלי שום קשר לתחקיר עובדה, צריך להרחיב את החקיקה וצריך להרחיב את הרגולציה, כולם ירוויחו מזה. אגב, גם ענף הלובינג ירוויח מזה. ההנחה היא שנעביר חוק אחד או תקנה או כללים ובזה זה יסתיים, היא הנחה מוטעת. אנחנו כל הזמן נצטרך לבדוק איפה העיוותים החדשים. וגם לא עמותות, וגם לא אף אחד אחר. והפעילות הלוביסטית תישאר מחוץ לכותלי הכנסת. במרחב הזה צריך התנהלות חדשה, כדי להחזיר את הלגיטימציה של השלטון. את עיקרי רב השיח ניתן למצוא באתר הטלוויזיה החברתית. לפני למעלה מ9 שנים נהרגה רייצ'ל קורי, פעילת שלום מוושינגטון, שהגיעה לתמוך במאבק הפלסטינים ברצועת עזה. רייצ'ל נמחצה למוות על ידי דחפור צבאי ישראלי, כאשר מחתה נגד הריסת בתי אזרחים פלסטינים ברפיח. בשנת 2005 הגישו הוריה של רייצ'ל תביעת נזיקין נגד ממשלת ישראל על אחריותה להריגתה של רייצ'ל, ועל כך שנמנעה מקיום חקירה מלאה ואמינה של המקרה. ביום שלישי פסק בית המשפט המחוזי בחיפה כי רייצ'ל היא זו שאחראית למותה וכי פעולת צהל הייתה ללא דופי. אנחנו רואים בפסק הדין הזה כפסק דין רע לזכויות האדם שסותר את עקרונות המשפט הבינלאומי ועקרונות הפסיקה שניתנו בבתי המשפט בישראל. פעילות ופעילים שבאו לתמוך במשפחה הפגינו מחוץ לבית המשפט. אנחנו פה קודם כל להזכיר את רייצ'ל קורי עצמה, את הסולידריות שלה עם המאבק הפלסטיני, ואנחנו פה להזכיר שהריסות בתים הורסות חיים של אנשים. יש קמפיין חרם די רציני כנגד קטרפילר, וכנגד הרבה מאוד חברות אחרות ששותפות לפשעי הכיבוש והאפרטהייד של ישראל. אנחנו קוראים לאנשים בעולם להפעיל לחץ באמצעים לא אלימים של חרם, סנקציות ומשיכת השקעות. משפחתה של רייצ'ל שהגיעה לישראל לשמיעת פסק הדין קיימה מסיבת עיתונאים מיד לאחר הקראתו. She knew that family and she knew they stood behind her in that wall. And knowing that, how could she move? They talked in court as if that's crazy. I think it's brave. We'll continue to do what Rachel inspired us to do, which is to build connections. Follow your dreams, believe in yourself, don't give up. Much love and respect. Rachel Corey from Olympia, Washington, USA. הוריה של רייצ'ל הקימו קרן על שמה לקידום שלום וצדק, המקיימת מגוון פרויקטים כגון פרויקט התפלת מים ברצועת עזה והענקת מלגות ומענקים לקידום השלום במזרח התיכון.
ישראל של 2012 מחזיקה בבתי הכלא 2,050 אסירים מנהליים פלסטינים. בכתבה שלפנינו נבחן כיצד בחרו חלקם בשביתת הרעב ככלי להיאבק על חירותם. על פי ארגוני זכויות האדם, הישראלים והפלסטינים בצלם ואדמיר, נכון לסוף יולי, הגיע מספר העצרים המנהליים ל-250. מהו אם כן מעצר מנהלי? מעצר מנהלי הוא מעצר שמבוצע על פי הוראה מנהלית בלבד, ללא משפט וללא כתב אישום. למעשה מדובר במעצר מניעתי, לעומת מעצר ענישתי במשפט פלילי. שמי שמחליט על מעצר מנהלי ומי שעוסק בתחום הזה זה בעצם הצבא או שר הביטחון, כלומר זו החלטה מנהלית וללא החלטה שיפוטית בפני שופט שבו מוצגים בפניו הראיות והעדים ומופעל שיקול דעת ומערכת של איזונים. מעצר מנהלי, למעשה, הוא לא מוגבל בזמן. ניתן להאריך אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ללא הגבלה. לרוב החשוד בכלל לא יודע מה החשדות נגדו. ולמעשה אין לו שום יכולת להתכונן בצורה ראויה מול הטענות שהמדינה מפנה כלפיו. בדצמבר 2011 נעצר חדר עדנן מהכפר ערבה של יד ג'נין, העובד לפרנסתו כאופה. עדנן, שכבר התנסה בעבר במעצר מנהלי, פתח כאות מחאה בשביתת רעב שנמשכה 66 יום. الايام الاولى ممكن تكون صعبه يعني اما استمرت الامور بشكل يعني عادي من يوم ال 35 كانت امور عاديه ما كنتش يعني كثير متاذي يعني صرت اضعف صحتي وجسمي وقوتي صارت ضعف لكن امور مش صعب اليوم 38 لليوم ال 54 يعني و 57 كان يعني وضع صعب جدا جدا يعني صرت اتقيع المي وصرت اجزك لكن الحمد لله من يوم 58 ليوم 66 نهايه الاضراب صارت صحتي افضل من الايام الاولى يعني هل كانت تعطيني اشارات انه يعني انه النصر قادم ما كوره بجوفهم של אנשים המונעים מעצמם מזון לזמן קום ממושך הם יורדים במשקל בצורה בהתחלה אולי ליד ליד אבל אחר כך זה בצורה מאוד חדה כל המסה של השרירים יורד ובגלל זה אין להם כוח לקום מהמיטה הקצב של הלב מאוד מועט יש כל מיני סיבוכים ריאתיים של הריאות שיכולים לקרות. כשעובר את הקו האדום, אז הבן אדם כבר מתחיל להיות מאורפל וכבר מתחיל לא לדעת מה קורה איתו עד שבסופו של דבר מתים. עדנן חלק איתנו כמה מחוויות ההשפלה היומיומיות שעבר בזמן שביתת הרעב. תקבילי על סריר מרד يعني او סריר اضراب على الطعام في مستشفيات مدنيه لايام طويله يكون في ثلاث سجانين في نفس الغرفه ياكلوا ويشربوا رغم ان المضرب على الطعام وحتى رجل الامن قال لهم كانوا كلهم يشربون معي. לאחר 66 ימים של שביתת רעב ואין ספור גילויי סולידריות עמו בארץ וברחבי העולם, הגיעו הרשויות להסכם עם עדנן שהביא לסיום שביתת הרעב. עדנן מכתיר את ההחלטה לשבות רעב כהצלחה. ואני באמן אנו ממכן يعني כשخص ופרד אסבח עקס תייר לו כאן תייר קווי. באמן אנו ממכן الإرادة יתחקק איש כתיר אמם الظالم וממכן אנו المظلوم יקול الظالم כפק يعني. שביתת הרעב של עדנן הובילה לשביתות נוספות, ושובתי הרעב הפלסטינים הפכו לשם דבר בארץ וברחבי העולם. הפגנות סולידריות סייעו בהפעלת לחץ על ישראל להגיע להסכמים עם חלקם. בעוד חלק משובתי הרעב הצליחו להשיג את השחרור המיוחל, הצבא חזר בו מהסכמים שהושגו לגבי חלק מהאסירים, כמו חסן ספדי, שפתח מחדש בשביתת הרעב שלו. الاضراب على الطعام شيء مجدي جدا ووصلوا الى الاسر الفلسطينيين يعني اذا حكومه الاحتلال لا زالت مصره على موضوع الاعتقال الاداري انا بعتقد انه الاسرى راح يدخلوا في اضرابات سجانين يعني او يعني الشباب انه يعني انت كيف بتضرب هيك وعندك بنات ثنتين ممكن تموت يعني وتدشرين بكلهم انت كلهم وكل العالم انا اذا يعني متت وانا عماني او استشهدت وانا عماني بضرب على الطعام يوم من الايام بنكال لبنات الصغار انه ابوك استشهد وهو عماله بتحرك عشان يطلع ويصير حر عشان يجي عندك وين بابا كان بالسجن وين كان بابا بالسجن برجאים אלו ישנם 4 שובתי רעב בבתי הכלא בארץ השובתים 30 70 ואף 100 ימים מרציפות סמר אלברק חסן ספדי איימן שראונה וסמר איסאווי ולנושא אחר החופש הגדול מאחורינו
אך עד לחורף הקר צפויות לא מעט שבתות נעימות ששווה לנצל אותן לטיולים קצרים ברחבי הארץ. מדריך טיולים חדש ולא שגרתי יושק בשבוע הבא ושמו אומרים ישנה ארץ. המדריך בהוצאת עמותת זוכרות ופרדס מציע 18 סיורים לשכונות וכפרים פלסטינים שהתרוקנו במהלך הנכבה ונהרסו ברובם על ידי ישראל. מסלולי הסיורים חושפים בפני המטיילת והקורא את השכבה בנוף שלא תמיד רואים ומעניקים לאותן חורבות, בתים נטושים ומבני אבן חיים ומשמעות אחרת מזו שמוכרת. אירוע השקת הספר התקיים בצהרי יום שישי, 7 בספטמבר, בתיאטרון הערבי עברי ביפו. מדריך הסיורים הינו דו-לשוני בערבית ובעברית, ויכול להוות מתנת חג לאקטיביסטים, לשוחרי טיולים ולתלמידי תיכון, רגע לפני שהם נשלחים על ידי משרד החינוך לסיור מורשת בחברון. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה בשבוע הבא.